שיחה ראשונה של השנה, שיחת יום רביעי, שיחת התרוממות, נדבר על נושאים, כל השנה נדבר על נושאים בענייני השעה, בענייני העם ובענייני הישיבה. והיה כי תבואו אל הארץ, זה לאו דווקא פרשת שבוע בדרך כלל, אשר השם אלוקיך נותן לך נחלה וירשת וישבת בה. אומר האור החיים הקדוש, אמר והיה לשון שמחה להעיר שאין לשמוח אלא בישיבת הארץ, על דרך אומרו אז ימלא שחוק פינו. אין לנו שמחה אלא בישיבת ארץ ישראל. אין והיה, אין לנו אלא, זה השמחה שיש לנו בישיבת הארץ הקדושה, אז יש שמחה. בפרשת כי תצא, אנחנו עוד ביום רביעי ככה למדנו שהמהר"ם אומר שעד יום רביעי אפשר לעשות הבדלה. בפרשת כי תצא אנחנו יודעים שיש מחלוקת בין הרמב"ן לרש"י על הפסוקים, וכי יהיה באיש חטא משפט מוות ואומת ותלית אותו על העץ, לא תלין נבלתו על העץ, כי קבור תקברנו ביום ההוא, כי כלילת אלוקים תלוי ולא תתעמד אדמתך, אשר השם אלוקיך נותן לך נחלה. נחלקו רש"י ותוספו, רש"י והרמב"ן, האם זה רק על יהודים או גם על גויים. שרש"י אומר שזה, הוא אומר פה דברים יפים, דרשת זלזולו של המלך, שאדם עשוי דמות יוקנו וישראל הם בניו, רק ישראל. הרמב"ן ישר אומר, הרי ביהושע כתוב במפורש, נכון? שהוא כותב ויורידה מעל העצים, נכון? על מי זה היה? על מלכי אומות העולם. אז המהרש"א בסנהדרין מתרץ שגם רש"י מודה שבארץ ישראל אפילו גוי. ואז הרמב"ן אומר פה איזה משהו בעצם בכלל על הפסוק, מה זה הפסוק הזה ולא תתמד אדמתך. אומר פה הרמב"ן כמה מילים יפהפיות, ואין ראוי שנתמד את הארץ ותהיה כלילת האלוהים בארץ הקדושה, כי שם ציווה השם את הברכה חיים עד עולם. ארץ ישראל היא ארץ חיים, אי אפשר לתלות מתים שרואים אותם, ארץ ישראל היא כולה חיים, אי אפשר בלי החיים שארץ ישראל נותנת, זה גם מתבטא בהלכה ככה. אז ארץ ישראל היא השמחה שלנו וארץ ישראל היא החיים שלנו. עוד רמב"ן חשוב, הפסוק בפרשת כי תצא כותב, אני אומר רק משתי הפרשות האלה הייתי יכול לעמוד פה יום שלם ולהקריא מאמרי חז"ל, לא תסגיר עבד אל אדוניו אשר ינצל אליך עם אדוניו. ישר רש"י אומר מה זה לא תסגיר עבד כתרגומו, אומר האונקלוס מה זה תרגומו, לא יודע אם זה עבד עממין, הוא היה עבד של גויים, אז מסביר הרמב"ן את רש"י, הוא היה עבד של גויים, הוא ברח אליך, אל תחזיר אותו אל אדוניו. למה? כי עכשיו הוא יקיים את מצוות, הוא יהיה באטמוספירה של מישהו שמקיים מצוות, אבל גוי, להחזיר אותו לגוי, הוא יהיה באטמוספירה של עבודה זרה, תשאיר אותו אצלך. ואז רש"י מוסיף דבר אחר, זה לשון רבותינו במסכת גיטין, אפילו עבד כנעני של ישראל שברח מחוץ לארץ לארץ ישראל. מה הכוונה? עבד כנעני של יהודי שגר בחול וברח לארץ ישראל אליך, אל תחזיר אותו אליו. למה? אומר הרמב"ן, ותקשיבו טוב, ורבותינו זל אמרו, אפילו בעבד כנעני של ישראל שברח מחוץ לארץ לארץ, שגם זה יעבוד לפני יושבי ארץ השם וינצל מעבוד היושבים על האדמה טמאה, ושאין כל המצוות נוהגות בגם. אל תחזיר את הגוי, את העבד כנעני הזה, ליושבי חול, הוא עדיין יהיה יהודי, כי פה זה הארץ הקדושה, העובדים פה, פה בארץ ישראל, עבודת המצוות היא עבודה אמיתית, גדולה, תמירה. וכמובן אי אפשר שלא להסגיר שאנחנו מדברים על זה את הרמב"ן בפרשת ויקרא, שצריך לדעת אותו ישר והפוך, ויקרא פרק י"ח פסוק כ"ה, אני לא אקריא את כולו, אבל הרמב"ן פה מלמד דברים נשגבים, חשובים. הוא שואל שאלה, כתוב ותטמא הארץ ויפקוד עוונה עליה, במה זה? באריות. מה זה קשור? ארץ ישראל בגלל שמישהו עובר אריות אז הארץ תקיא אותו? מה זה קשור בכלל? תגיד לי, מי שלא שומר שמיטה, מי שלא מפריש ביקורים, מי שלא וכן על זה הדרך, מה זה קשור? מי שעובר על אריות הארץ תקיא אותו, מה הקשר בין הארץ? ואז אומר פה הרמב"ן יסוד, והעניין כי השם הנכבד ברא הכל
ושם כוח התחתונים בעליונים, ונתן על כל עם ועם בארצותם לגויים כוכב ומזל ידוע, שר הוא קורא לזה. כל אומה יש לה שר, מקום, צרפתים יש להם שר צרפתי, אני, הרמב"ן אומר ככה, וככה הם עובדים, כמובן שהקדוש ברוך הוא על כולם, אבל להם יש צינור דרך שר. והשם הנכבד יתברך הוא אלוהי האלוהים ואדוני האדונים לכל העולם, אבל ארץ ישראל אמצעות היישוב היא נחלת השם מיוחדת לשמו, לא נתן עליה מן המלאכים קצין שאתה רושה בהנחילו אותה לעמו המיוחד שמו זרעו ואוהבו. וממשיך פה הרמב"ן ואומר עוד, והנה בחוץ לארץ אף על פי שהכל השם הנכבד אין התארה בשלמה. איך אפשר לעזוב את ארצנו הקדושה? למה להיות במקום נטול חיים, בלי טהרה, בלי שמחה? בעבור המשרתים המושלים עליה. ואומר פה הרמב"ן, כי הבדיל אותנו מכל העמים אשר נתן עליהם שרים ואלוהים אחרים, ותיתן לנו את הארץ שיהיהו יתברך לנו לאלוהים, ונהיה מיוחדים לשמו, והנה הארץ שהיא נחלת השם הנכבד, תקי כל מטמא אותה. יש לארץ הזאת חיים. היא נשמה, היא מנביעה, היא מקושרת לעם הזה היושב עליה. זה הארץ הזאת, זה הרמב"ן המופלא, ואני מציע ממש לכולם לעבור עליו חזור ושנה. וכן הרב באורות התורה פרק י' ג' בפסקה ז', כנסת ישראל בכללה חיה בחוץ לארץ חיים שאינם מקוריים, וקל וחומר שתלמידי חכמים שיסוד חייהם או החיים הרוחניים, השכל, הדעה והרגל, השורה והטהרה, שבחוץ לארץ אינם יכולים לקבל אור חיים מקוריים. ואומר פה הרב, האוויר שם מחניק חניקה רוחנית ביחס אל אורה ותקווה כללית. אז לא רק שהארץ הזאת היא נותנת לנו שמחה כמו שאמרנו חיים, לא שהיא נותנת לנו חיים כמו שמסביר הרמב"ן, אלא היא נותנת לנו בכלל את כל קיום מצוותינו, כל קיום חיינו, כל תורתנו מתגדלת כי אנחנו בארץ, וזה אנחנו שואפים. אבל גם באופן הפרקטי יש חתם סופר שכולם מכירים, שאני לא אחזור עליו, אתרוג הכושי, אבל לא כולם מכירים את החתם סופר על פרשת שופטים, שזה קשור לפרשת כי תבוא, על מי האיש אשר נטע כרם, בית, כרם ואישה, והרמב"ם מחליף את כל הסדר. הוא קודם כל מקדים כרם ואחר כך בית. אז כולם שואלים למה? אז החתם סופר אומר, זה בגלל שפרשת כי תבוא בכללות הופכים את הסדר. ואז אומר פה החתם סופר, נכנס לאיזה משהו עמוק, לא נעבור על הכל, מי שרוצה ממליץ מאוד לקרוא את זה, בפרשת שופטים הוא כותב את זה, ונראה לי בזמן שישראל שרויים על אדמתם, מצווה לאסוף גנחה לא לצורך פרנסתו. זה כמעט דומה לחתם סופר באתרוג הכושי, בלולב ובסוכה למדבב. תצדקו דברי רשב"י לדברי רבנו הרי, אלא משום מצוות ישוב ארץ ישראל, ומשום אחי היה בועז זורק גורן השעורים, ואלישע 12 צמדים לפניו. ואז אומר פה החתם סופר איזה משפט מחמם את הלב, ולא לבד עבודת הקרקע אלא לימוד כל האומניות משוב ישוב וכבוד ארץ ישראל, שלא יאמרו לא נמצא בכל ארץ ישראל סנדלר ובני וכדומה, ויביא מארצות רחוקות, שם יש סוודרים יפים. לא, שלא יגידו שאין סנדלרים בארץ ישראל, אז יש עניין לעבוד עבודה שהיא מצווה גופה, אומר החתם סופר. סדלר, בארץ ישראל, זה, לא, זה דברי החתם סופר, חברים. זה דברים מופלאים. בכלל, ארץ ישראל היא ארץ עם נשמה. היא ארץ שמחוברת לחיינו. היא ארץ שמולידה בנו את כל השקיקות, את כל הרוחניות, כל האמירה הזאת. אנחנו עכשיו מתעסקים בזהות יהודית, בקירוב. אי אפשר לקרב לזהות יהודית בלי שאתה כל רגע בארץ ישראל, כי אתה חסר חיים. מה שמנחה אותך ומוליד אותך, זה מה שמגדל. אני אומר, הישיבה שלנו, אנחנו ככה ב... השבועיים הראשונים, ניחוח ארץ ישראלי, כמובן בשקידת התורה, ממלא אותנו חיים, ממלא אותנו כוח, ממלא אותנו שירה. אני באמת אומר, אני את הדברים שאני עוד רגע הולך להקריא פה שכתבתי, הקשבתי לשיר כל ישמע, זה יהודה הלל, אני לא רואה פה את כל החברים, ישראל מאיר, אלחנן משה, בעזרת השם, שהוא רואה אותי, גם פרומן,
איפה יהודה יפין גם, ממש זה חלק מיצירה של, של ישיבה בארץ ישראל שמגדלת, אנחנו ארצי ישראלים, זה חלק מהתורה, זה מה שנותן לנו כוח להתמיד עוד בתורה, לגדול בתורה. ומתוך זה אני אקריא לכם איזה משהו שכתבתי, ארץ ישראל והתחושה, האור של הנשמה, נקודת החיבור לעצמיות של חיינו, היא איננה נטולת חיים, דם זורם בעורקיה, דם של חיים וחיוניות המתאימה לישראליות. היא מעבר לעוד משהו, אנו ואי חד, יצירה אחת שמתגלית באדם ואדמה. ככל שנהיה יותר מחוברים, יפרחו לנו כנפיים לנשמה. אינני יכול לתאר ואפילו להבין את התחושה שיש מהמפגש עם ארצנו. כמה חופש וקדושה וטהרה וניחוחות של נבואה ורוחב לב והתאמה, פנימיות ועוד פנימיות וכמה אהבה ומה שמעבר הולך להתגלות. ועוד גרגיר שישוב לחקנו יגדיל פי עשרות מונים את נשמתנו. ואני הולך אנה ואנה ולא יודע להסביר את התחושה, ואהבה הולכת וגואה ורוצה להדביק עוד אנשים בחיי הנשמה, ומצייר בין רגביה את נשמות ישראל חקוקים בכל משוליה, ורוצה להידבק בהפרה ולקרוא בקול גדול לפתח הישועה.